השנה הזאת מרגישה ממש ממש טובה, ומרגיש לי שיותר השתפרתי מכל השנים שעברו. השתפרתי ביותר, כאילו, יכולת למידה ואפשרות לשבת לבד וללמוד. אני נורא אוהבת בבית ספר את המורים, כי כולם, מורים יחסית צעירים, אפשר להגיד את זה ככה, ומורים בבתי ספר אחרים זה רק רוצים לסגור את היום וללכת הביתה, ולא ממש אכפת להם מהתלמידים שיש להם בכיתה. טוב, לחנך השנה י"ב מאוד שונה מלחנך י'. אני חינכתי כמה שנים י' ועכשיו י"ב זה חבר'ה בוגרים, חבר'ה שבאמת אפשר לדבר איתם בגובה העיניים, חבר'ה שיודעים לבטא את הרצונות שלהם, את הקשיים שלהם, בצורה מאוד ברורה, מה שמאפשר לי לעזור להם בצורה יותר טובה. לפעמים זה לראות תלמיד במסדרון, לראות עליו, על הפנים שלו שהוא לחוץ, פשוט להביא לו חיבוק גדול. ובאמת זה משהו שמשחרר המון, וזה גם עושה לי טוב. כשלאה הודיעה לי שאני מצטיינת, את האמת היא שלא ציפיתי. למרות שכן ניסיתי יותר השנה מאשר שנה שעברה. כשלאה אמרה שאני מצטיין, הרגשתי ממש טוב, כי בבתי הספר הקודמים לא ממש ראו אותי כל כך, אני חושב. אמא שלי התקשרה אליי ואמרת לי, את יודעת שאת מצטיינת? כן. עם דמעות והכל, כאילו, כן. הגעתי לפה בתחילת השנה של י"ב. הגעתי לפה בגלל שבבית ספר הקודם בקהילה היה לי קצת קשה להיות מרוכז ולסדר את עצמי למטרה של הבגרויות, וכשהגעתי לפה זה היה הרבה יותר פשוט כי הכל היה מסודר ונוח. מהיחס של המורים, הוא עושה את הכל, באמת. אסף למשל ולאה, הכל זה אנשים שעומדים לידך כל הדרך עד למבחן. למשל, שבוע שעבר ישבתי עם לאה 9 בבית ספר, 9 בערב, אחרי עבודה. והיה מעולה. זזה לי לבגרות והיה מצוין. אני אוהב את השיעורי האזרחות של אמניה בגלל שהיא מורה מאוד טובה והיא עוברת על כל החומר. היא מאוד אכפת לה מזה שהילדים יהיו מרוכזים ולא בטלפון. מה שאפשר להצטיין השנה זה בעיקר המורים של הבית ספר. הם מאוד עזרו לי מכל העניין של עזרה למבחנים, שאלות ודברים דומים. המורה למתמטיקה, יום אחד, כאילו זה הדבר הכי פשוט בעולם. אבל כתבה לי במיוחד להגיע לשיעור, כי הוא חשוב. זה כאילו הדבר הכי קטן, אבל דבר שבחיים לא היה לי ולא יהיה בבית ספר הקודם. בשבילי לחנך י"ב, יותר מכל דבר אחר, זה הסיפוק של לראות את התהליך שהם עוברים מאז שהם ביוד, חלקם אפילו פה מאז ט', לראות את התהליך התבגרות, תהליך גדילה, תהליך הבשלה, זה כיף, כיף אחד גדול. אסף התקשר לאבא שלי, ואז אבא שלי אמר לי, אסף התקשר. ואז כבר חשבתי משהו לא טוב. ואז שאלתי אותו, טוב או רע? הוא אמר לי, טוב. ואז כבר חישבתי בראש והבנתי כאילו, תלמיד מצטיין. ואז אמרתי לו כזה, תלמיד מצטיין? הוא אמר לי, כן, ושמחנו. כשהודיע לי שאני מצטיין, נורא שמחתי ו... זה כבוד לדעתי. זה מראה שעשית משהו בשנה הזו. תמיד אמרו לי שיש לי פוטנציאל ודברים דומים, אבל הייתי בטוח שדברים שסתם מורים אומרים כדי להישמע טוב באספות הורים. אבל עכשיו אני יודע שזה נכון. אני מאוד השתפרתי בלימודים, מאוד. אני גם כאילו
מאוד מרוכז בשיעורים, מאוד משתתף בשיעורים. הרמה שלי עלתה, וההורים שלי גם ראו את זה ומאוד שמחו מזה. חשוב לי לעבור את הבגרות בציון גבוה, כי אני רוצה תעודת בגרות טובה, ככה שאני אפתח את החיים בצורה טובה, שיהיה לי את הכלים להצליח. אני מתעסק בספורט, ואנקורי באמת נותן הרבה יותר זמן ואפשרות לעשות עוד משהו חוץ מללמוד. אני יודעת שאם אני מתקשה במקצוע מסוים, אז אני לא... להגיד את זה או לעשות עם זה משהו, זה לא כישלון. אני יודעת שבכל מקרה אני אגיע לנקודה שבה אני צריכה להיות. פשוט מתאימים את הלימודים ואת האופי של של כל התהליך הזה של הלמידה לקראת הבגרות לכל תלמיד. זאת אומרת שאם לפעמים אני מעדיפה להישאר וללמוד בבית, אז אני אדבר עם המורה לפני או עם המורה, והם פשוט יאשרו לי את זה כי הם ידעו וישמחו עליי שאני יכולה לעשות את זה בצורה טובה יותר מאשר לשבת כרגע בכיתה. וזה הדבר, אני חושבת, הכי ייחודי. הבית ספר הקודם, אז היה לחץ מאוד גדול סביב כל הלמידה. ופה, כאילו, כשהצטרפתי לבית ספר הזה, למדתי שאפשר להתאזן, שלא חייבים להקדיש את כל הזמן, כאילו, רק ללימודים. יש פחות לחץ. כאילו, אם יש בגרות, אז זה נטו לבגרות שבוע לפני. אפשר גם לעשות עוד פעילויות אחרות. אפשר להמשיך לרקוד ולהמשיך לנגן ולהתנדב. לבוא ללמד באנקורי זה כיף, מפני שהתלמידים גם יודעים להכיר לך תודה. זאת אומרת, אני מרגיש שאני לא בא רק ומלמד אותם. אני שוב, אני לא רוצה להשתמש במילים גדולות, אני מחנך אותם, אני וכן הלאה, אבל אני מרגיש שאנחנו מדברים איתם בגובה העיניים. אני לא מרגיש שאני בא לעבודה, אני מרגיש שאני בא לכיף גדול, לבלגן גדול, אבל בלגן שהוא כיף. נורא חשוב לי שהתלמידים יגיעו לבגרות הכי טובות שאפשר. כל הכיתה שלי תסיים השנה בבגרות מלאה ובציונים מעולים. יש תלמידים שעושים כימיה, יש תלמידים שעושים 4 מתמטיקה, 5 מתמטיקה, ובאמת אחרי זה כולם ילכו לאוניברסיטה ולאקדמיה ויעשו חיל בכל מיני תחומים, וזו המטרה בסופו של דבר של התיכון. אבל אני חושב שלא רק המטרה חשובה, לא רק התוצאה, גם הדרך, גם נהננו מאוד. המון פאן, המון כיף, וראו את זה פה. כשירון סיפר לי שאני מצטיינת, אז כמובן שממש שמחתי לשמוע את זה. האמת, גם שנה שעברה אמרו לי שאני מצטיינת, וגם השנה. ההורים שלי כמובן הופתעו, כמו תמיד. וזה נחמד לדעת שכשאתה משקיע, אז רואים את זה בסופו של דבר. יודעים מה אני עושה, שאני לא עובד סתם, שיש מודעות, וכשאני משקיע, אז רואים את זה. שלעומת השנה הראשונה שהגעתי לפה, אז מבחינת הביטחון העצמי שלי אז השתפרתי, מבחינת הביטחון לגבי ההצלחה שלי, והציונים שלי עלו מאז שהגעתי לפה, אז בכלל אני מרגישה די טוב, עצוב לי לעזוב. אני זוכרת שהגעתי לפה והמחנך שלי ישר קיבל אותי בזרועות פתוחות וראה איפה יותר קשה לי ואיפה אני יותר צריכה לשפר. לפני שבועיים ניגשתי למתכונת במתמטיקה, ומתמטיקה, אני יש לי בעיה של בעיות לחץ, זה כאילו... הגעתי למתכונת, חטפתי בלקאוט, ברור, התחלתי לבכות כמו תמיד, כרגיל. לא ידעתי מה לעשות, אמרתי זהו, אני נכשלת. ואז עמליה נכנסה, והתחילה להגיד לי שזה לא משנה הציון, ושאני צריכה להתאמץ בשביל עצמי, ושזה הכל עניין של לנסות. בסוף קיבלתי 84. אם לא היה מישהו שהיה בא ונותן לי את הביטחון הזה באותו רגע, אז לא הייתי עוברת המתכונת בחיים. יש הרגשה של משפחה, יותר משפחתיות, שהמורים הם באמת כמו חברים שלך, שאני באמת יכולה לבוא ולהגיד משל הלב שלי בלי לפחד. אם אני בא למשל לאסף המורה, ואני אומר לו יש לו בעיה, אז הוא בא, קובע איתי שעות, הוא אומר לי אפשר לשבת פה ופה, אני בא אליו, אנחנו יושבים אחד על אחד, ופותרים בעיות. אני בא, או לכל מורה, אם אני בא לעמליה או שאני יכול להתקשר אליה מתי שבא לי, או אני שולח לה הודעות ואני יכול כאילו לעשות, כאילו, לשלח לה הודעות והיא עונה לי והיא פה בשבילי תמיד. אני אוהבת לעבוד מאוד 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 עם ילדים. אני בעיקר אוהבת לעשות את זה באנקורי בגלל הסוברניות הגדולה
שניתנת למורה ולמחנך באמת להיות הוא עצמו, ודרך הראייה האישית שלו להגיע להצלחות עם תלמידים. אני מאמינה שאין ילד שלא יכול להצליח. הצלחה זה גם לקחת בן אדם שבחיים לא העז לשבת בבחינה במתמטיקה, כמו נינה, ולהוציא 90 במתכונת הסופית, כמו שהיא קיבלה היום את התוצאה, שזה בשמיים. לא חשבתי שאני אצטיין אי פעם, כאילו בלימודים, מבחינת לימודים, ושמח שהגעתי להצטיינות. אני זוכרת בכיתה ח' וכשהייתי בבית ספר עירוני רגיל בחיים, לא חשבתי שאני אגיע למצב של מצטיין, איכשהו, מתישהו. כשההורים שלי שמעו שאני מצטיינת, אז הם לא היו כל כך מופתעים, כי הם מכירים אותי, אבל הם מאוד שמחו והיו גאים בי. זה כיף. לגלות שאתה מצטיין, זה נותן לך עוד כוח להמשיך עד הסוף, בלי לוותר לעצמך.